אוקראינה מתחת למים. יותר מ-80 כפרים ועיירות טבעו במי נהר הדנייפר ביממה האחרונה. זו לא התחלה של סרט הוליוודי, אולי יותר כמו פרק בסרט אימה. הכל קרה אחרי שסכר נובה קחובקה הסמוך לעיר חרסון באוקראינה קרס. לאורך היום התאמצו הרשויות לחלץ את כל מי שרק אפשר והצליחו להציל כ-40,000 בני אדם. חלקם פונו לשטח אוקראינה, אחרים לחצי האי קרים שנכבש על ידי רוסיה. לפי הערכות, אלפים נוספים נהרגו מתחת לשטף המים, ואלו שלא איבדו את ביתם. כאילו לא חטפה מספיק בשנה החולפת, גם הפעם נאלצה אוקראינה להושיט יד לבקשת עזרה. מדינת ישראל נענתה, ובמשרד החוץ מנסים לגבש חבילת מענה ייחודית ומותאמת. בפדרציית הקהילות היהודיות של אוקראינה כבר החלו באספקת מים, מוצרי היגיינה וחבילות סיוע הומניטריות לתושבי האזור. אנחנו בפדרציה עובדים סביב לשעון, לענות את כל הבקשות, כל הטלפונים שאנחנו מקבלים מהשטח, כדי להציל כמה שיותר אנשים. לשלוח להם מים. מנותקת כמעט מהתוצאות ההרסניות של האסון, עומדת לה שאלת האשמה. איזה צבא תקף את הסכר, זה של זלנסקי או זה של פוטין, וגם מה האינטרס? ישראל לא הטילה את האשמה על אף אחד מהצדדים, ועל אף שבתחילה האירוע אכן היה נראה כתעלומה, ככל שחולף הזמן הדברים מתבהרים, מחזקים מאוד את הקשר בין רוסיה לתקיפה האכזרית. Russia has been controlling the dam and the entire Kakhovka HPP for more than a year. It is physically impossible to blow it up somehow from the outside by shelling. שיקום תא השטח העצום שנפגע מזרם המים האדיר הוא רק אחד מתוך שורה של אתגרים העומדים בפני אוקראינה בשנים הקרובות. כדי להצליח לעמוד בכולם, תצטרך אוקראינה לעשות את הבלתי יאמן במתקפת הנגד המתוכנת להתחיל כבר בקיץ הזה.